אנחנו אומרים ערב טוב לחבר הכנסת אבי מעוז מהציונות הדתית. ערב טוב ומבורך. מה שלומך? הולך וטוב, ברוך השם. יפה מאוד, יפה, זה אופטימיות, תחילת שבוע. לפני בחודש אפריל אתה מגיש שאילתה לשרת החינוך, לפני מספר ימים היא עונה לך לשאילתה. מה השאילתה שאתה הגשת? השאילתה היא בעקבות ידיעה שכולנו קראנו אותה, ששרת החינוך ושרת השוויון החברתי הלכו וחנכו את הגן המגדרי הראשון במדינת ישראל, במסגרת ניסוי ב-77 גנים, שהם עושים ניסוי על הילדים שלנו. הם הולכים לעשות... מה זה גן? תשמע, תסלח לי, אני בחור, באמת. אני לא כזה מודרני. מה זה המגדרי? מה זה הדבר הזה? מה זה החרטות האלה? בן ויש בת, מה זה המגדרי? אני מסכים איתך לחלוטין, אבל תן להגדיר מאיפה התפיסה שלהם נובעת. כן. התפיסה שלהם נובעת היא מטשטוש הזהויות, שהיא נובעת מתרבות הפוסט-מודרנה, והתנועה הפרוגרסיבית, שאני חושב שיותר נכון לכנות אותה התנועה הרגרסיבית, שהיא פועלת בעולם, והיא משפיעה גם במדינת ישראל. עכשיו, במדינת ישראל, כידוע, כל דבר הוא מקבל את העוצמות בטורבו, מה שנקרא. ואנחנו עושים את זה הכי טוב ויותר טובים מהאפיפיור אנחנו עושים. יש רצון ויש תפיסה שאומרת שהבנות הן בעצם לא בנות, הן הוסללו לשם לצורך היותם בנות, והבנים הוסללו להיות בנים. לדוגמה, אם תיקח בגן, תראה שהבנים באים לשחק בדרך כלל עם מכוניות, בדרך כלל הם משחקים משחקי כדור. הבנות בדרך כלל משחקות בפינת הבישול, בפינת הבובות, נכון? אז בוא נחשוב ונעשה גן שבו לא יהיו הפינות האלו של הבנות והפינות של הבנים, ויהיו בובים, ויהיו בובות. עכשיו תשמע, מה שאני אומר לך עכשיו, נכון, זה נשמע מטורלל לחלוטין? נכון. יפה, אני בעקבות הטרללת הזאת, אני שאלתי את שרת החינוך, הגשתי לה שאילתה, אמרתי לה, שמעתי שהלכת לחנוך את הגן המגדרי הראשון, שבהם בגן הזה, שהוא אחד מ-77 גנים, יהיה תנאים שווים לבנים ולבנות. זאת אומרת גם שירותים משותפים? אני לא יודע איך זה הולך בגן, ואני לא נכנסתי לשירותים, אבל יהיה תנאים שווים. אני מצא לך לבדוק את הדברים האלה, כי אי אפשר לדעת עד איפה הטירוף מגיע. תשמע, אני מוכן לבדוק את הדברים האלה, וככה פתחו 77 גנים. אני שאלתי שאילתה, א', האם ההורים מודעים לדבר הזה? האם ההורים מודעים לחלוטין איזה תכנים הולכים ללמד את הילדים שלהם בגן? עכשיו אני אומר לעצמי, לא עולה על הדעת הרי שילדים בני 2, 3 ו-4, אתה לא תעשה איתם ניסוי בגנים, תיקח 77 גנים ותעשה ניסוי, תיתן לילדים לחצות את הכביש לבד. תעשה ניסוי, אולי הם מספיק בוגרים כדי לחצות את הכביש לבד, נכון? נכון. לא עולה על דעתנו, ההורים לא מפקירים את ילדיהם כשהם מביאים אותם לגן. אני פונה להורים, ואני אומר להם, אל תפקירו את ילדיכם כשהם הולכים לגנים האלה. פניתי לשרת החינוך בשאילתה, האם ההורים מודעים, ומה מטרות כל הניסוי הזה? והיא ענתה לי שבאמת היא מודעת לכל הניסוי, והרצון שלהם הוא לעשות שוויון מגדרי, ותחילת הדרך של הילדים בגדילתם, כך שאין אחרי זה פור של הבנים על פני הבנות, אלא הבנות יקבלו את אותם תנאים שיש לבנים, וככה הם יתפתחו. אני אומר, גם אחרי התשובה של השרה, לא נחה דעתי. אני חושב שזה טרלול מוחלט. יש בקליפורניה, יש חוק, שעד כיתה ג', סוף כיתה ג', כלומר עד גיל 9, הילדים אסור ללמד אותם שום דבר שהוא קשור בנטייה מינית ובשוויון מגדרי. למה אתה לא מגיש הצעת חוק כזאת? אני אגיש הצעת חוק כזאת, אני חושב שלאור הניסוי הזה... אני לא מבין, כל הימין, לדעתי זה הרוב בכנסת, למה מאפשרים לגשת לילדים שלנו ולדבר איתם על מיניות או שינוי מין על בידי אנשים זרים? אני לא מבין את זה. נכון. איפה אני... אתם? אתם ישנים. אני הולך להגיש הצעת חוק כזאת, ואני אומר לך, כמו שיש בקליפורניה החוק הזה... גם בפלורידה. גם בפלורידה, אנחנו בעזרת השם, אנחנו נעביר את זה גם בכנסת הזאת, ואם לא בכנסת הזאת, בכנסת הבאה אנחנו נעביר את הצעת החוק הזאת. אני חושב שהיא הכרחית. ואני רוצה להגיד עוד דבר. שים לב, 77 גנים, אני חושב שאפילו לא אחד במגזר הערבי. אני דורש, אתם עושים ניסוי כזה. לטענתכם זה ניסוי של קדמה, פרוגרס,
קדימה, למה שהערבים לא ייהנו מהפרוגרס הזה? תיקחו חצי מהגנים ותעשו אותו ניסוי בקרב הציבור הערבי. לא יקרה. תגיד לי, יש לנו את הרשימה של ה-77 גנים האלה? אני חושב שאפשר יהיה לקבל אותם. עוד שאלה, ההורים של הגנים האלה, לא הבנתי מדבריך, האם הם מודעים לזה שהילדים שלהם שפני ניסיון? לפי שרת החינוך בתשובתה לשאילתה שלי, היא טענה שכל הניסוי הזה הולך תוך כדי שיח בונה בין הגננות לבין ההורים. איפה היה פרסום על זה? איפה היה הדיבור על זה? יפה מאוד. אני מקווה שגם השאילתה שלי, גם התשובה וגם הרעיון הזה שאנחנו עושים עכשיו, ההורים יתעוררו, אני קורא להם להתעורר, להקפיד טוב טוב איזה מסרים עוברים לילדים שלהם בגן, איזה תכנים הם מקבלים בגן, וההרגעה ששרת החינוך כביכול רצה להרגיע אותי, גורמת לי הרבה יותר דאגה. תשמע, היום לשלוח את הילד שלך לחינוך ממלכתי, סכנת נפשות. אני שומע מאנשים חילוניים שאומרים לי, אם היום היה לי ילד קטן, הייתי לפחות שהולך לממלכתי דתי. חס וחלילה לממלכתי. חס וחלילה. אני מסכים איתך, ולצערי אני אומר שהתכנים האלה גם נכנסים והולכים לתוך החינוך הממלכתי דתי, ואני חושב שצריך תיקון מהיסוד לכל מערכת החינוך. ואני טוען, אתם רוצים לעסוק בשוויון מגדרי? תעסקו בשוויון. קודם כל שוויון בין פערי השכר, בין נשים לבין גברים. היום אנחנו... שאלה אחרונה, שהיא קצת תהיה קשה לך, אז תחשוב. הרב הראשי ביקר את איתמר בן גביר על העלייה שלו להר הבית. אתה מסכים עם הרב הראשי? תקשיב, עמדתה של מפלגת נועם היא חד משמעית, וחברי, חבר כנסת איתמר בן גביר, יודע אותה מתחילת שיתוף הפעולה בינינו. עמדתה היא כמו עמדת כל הרבנים הראשיים לדורותיהם. איסור עלייה מוחלט להר הבית. נועם חושבת שאסור לעלות להר הבית לאף יהודי. הר הבית קדושתו היא מיוחדת, זה לא כמו עוד מקום בארץ ישראל, זה מקום אמרת מיוחד. אמרת משהו לחבר הכנסת בן גביר? איתמר בן גביר יודע את עמדתי, יודע שאני מתנגד לעלייה, לא רק שלו, של כל היהודים שעולים להר הבית, מפאת קדושתו. בבחירות הבאות אתם תרוצו ביחד כולכם? בבחירות הבאות אנחנו בעזרת השם נרוץ ביחד בסיעת הציונות הדתית, 3 מפלגות, ובעזרת השם אנחנו נכפיל את כוחנו. אמן. חבר הכנסת אבי מעוז, ציונות דתית, תודה רבה לך.